יצירת קשר של שוק לידר לטבעת סגורה של ג'יג. קשר פשוט וחזק. לוקחים את הקצה של השוק לידר, מחדירים אותו פנימה לתוך הטבעת הסגורה ומושכים כ-15 סנטימטר כלפי חוץ. את הקצה הקצר שנשאר בחוץ מסובבים בחצי עיגול עד שמתקבל עיגול שלם, ומחדירים מהחלק האחורי פנימה את השוק לידר 3 פעמים לתוך העיגול, ומושכים. מושכים את הקשר, מרטיבים אותו כמעט, ומהדקים. את הקצה המיותר חותכים, והראה לנו קשר חזק מאוד של השוק לידר לטבעת סגורה של הג'יג.